אחים יקרים, אנחנו עומדים כאן בפתחו של יום מאוד עצוב, יום י"ז בתמוז, יום האבל הלאומי של עם ישראל. ברכב קורה הרבה פעמים שצריך להחליף מצבר. אנחנו עם ישראל, את המצברים שלנו אף פעם לא צריכים להחליף. מספיק שנמלא אותו ונטעין אותו. תזכרו תמיד, אחים יקרים, כל מעשה טוב, כל קבלה טובה, כל תפילה וכל לימוד תורה מקרבת אותנו אל הגאולה השלמה. בידכם הדבר, בכל מעשה טוב, להתקדם ולקדם את כל כלל ישראל לבניין בית המקדש בקרוב ממש, בזכותכם, בהצלחה.